רובנו מכירים את הקושי והמטרד הכרוכים בבנייה לצד מגורים, אך כשמדובר בבנייה בתוך בית דיור מוגן לקשישים בניגוד להסכמתם, העוול רק עובר. מבחינתי זה פצצת אטום. גהנום שלא יכולתי לחלום עליו. העבודה תהיה לא רק על הגג, העבודה תהיה בתוך הבית עצמו. רשת עד 120 בבעלות הפניקס מתהדרת באיכות חיים ובסביבה מוגנת לדייריה. הם משלמים בכל חודש ממיטב כספם. לא מכבר גילו הדיירים כי החברה מתכוונת לבנות קומה וחצי נוספות. הדיירים, מרביתם קשישים שאינם בקו הבריאות, יאלצו אפוא לחיות בשנים הקרובות בתוך אתר בנייה. אף אחד לא אמר לי שהולכים לבנות כאן, יש לי בעיה של אסבסט בריאות. אם הייתי יודע, לא הייתי מגיע לכאן בשום פנים ואופן. אין לנו אפילו את הזכות המינימלית כתושבים רגילים, כאזרחים, לתמ"א 38, שגם שואלים אותם. לנו הודיעו, לא שאלו אותנו. לחיות בבית שהוא בבנייה, זה במקום דיור מוגן, להפוך אותו לדיור מסוכן. בהיתרי הבנייה שהגישה רשת עד 120 בשנת 2007 לוועדת התכנון והבנייה, היא התחייבה שלא להוסיף בעתיד קומות במבנה הדיור המוגן. עוד התחייבה חברת התפעול שגם אם התחלף הזכיין, הוא יחויב שלא לבנות קומות נוספות. סגן ראש העיר, שהוא גם יושב ראש הוועדה המקומית לתכנון ובנייה, הודה בפנינו באופן מדהים, שהוא שכח מהעניין, הוא שכח את ההתחייבות, למרות שהוא היה בזמנו גורם פעיל מאוד מאחרי הקלעים בזה שהושגה התחייבות כזאת, כי הוא מאוד רצה שהבניין הזה ייבנה. אנחנו יודעים שההליך לקבלת אישור הבנייה פה הוא כולו מזויף, הוא כולו הונאה מושחתת. אני לא בת 20 בשיקון לבניין. אני לא זוג צעיר שהתחלתי לחיות ויוצאת לעבודה ב8 וחוזרת ב5 ובינתיים בונים. אני חיה פה חיים שלמים. אלה החיים שלי, אין לי מקום אחר, אין לי לאן ללכת מקום אחר. הקשישים פנו לוועדת ערר לתכנון ובנייה של עיריית תל אביב. בינתיים הם ממשיכים בשארית כוחם להיאבק על ביתם, ועל הזכות לחיות בבריאות ובשלווה עד 120 שנה. מהנהלת עד 120 נמסר, תוספת הבנייה בבית נועדה לענות על הצורך במתן שירות לאוכלוסיית הגיל השלישי ההולכת וגדלה. בטרם כניסתם לבית ידעו הדיירים וחתמו על הסכמתם לתוספת הקומות הצפויה. בשיחות עם הדיירים הוסבר כי נעשה הכל כדי להמשיך ולספק להם את סביבת המגורים האיכותית והנעימה, והנהלה תפעל ככל שידרש כדי למזר את אי הנוחות והמטרדים שיגרמו לדיירים.